נתן זך אמר פעם, שאלוהים אמר בפעם הראשונה, ויהי אור, הוא התכוון שלא יהיה לו חשוך. הוא לא חשב באותו רגע על השמיים. אבל העצים כבר החלו להתמלא במים. כשאלוהים אמר בפעם הראשונה, יהי אור, הוא התכוון שלא יהיה לו חשוך. הוא לא חשב באותו רגע על השמיים, אבל העצים כבר החלו מתמלאים במים. כששואלים אותי על מים, אני מיד חושב על ימי החורף שאנחנו מגיעים בצינת הבוקר לתוך הפרדס ורואים העלים מבריקים של העצים, המים שזורמים, בקיצור, חיים. מים זה טבע, מים זה נוף. שלווה, אין סוף, עומק, מיסטיות. חורף. דגים. מפלים. נקי, צלול. בריכה. חופש, קיץ. משה סיני, סדר שבע. גל. מחסור. גשם, ים, כנרת. תנור. מנועים בבריכה. לשתות מים. עוד מעט לא יהיה לנו מה לשתות ואיפה במה להתרחץ. נראה טוב ונעים. שני גופות מתחכים אחד בשני. זה כבר לא אסוציאציה, זה פרובוקציה, זרם שיתופי. של המזמור מן הברז אל הרגב יעלו מימי תהום ממטרה אומר רטוב מבריק רך טעים נחוץ בריכה גשם מים מקוניאליים הוואדים והשיטפון ים פרידו נהר כנרת שתייה גשם ים וגל כחול בריכה אסוציאציה למים? גשם, קודם כל. בין גשם משמיים, גשם משמיים. המרחב כולו נצוד, צינורות פרסו הרשת. אני מקווה שיהיה הרבה גשם, אז המצב ישתפר. כרגע יבש, תראו את הדשאים, זה יבש מדי. הושאבת מים בססון, ממעייני ישוע. מים בשבילי זה דשא ירוק, עצים זקופים, קיבוץ פורח. סובי סובי ממטרה, לפזר פניני אורה, סובי ואטיזי מים. דני, למה אנחנו צריכים מים? בשביל להתקלח, בשביל לשטוף ידיים. כדי שלא יהיה חם. שלא נמות. משקים את הגינה. להוריד את המים. יש הרבה מיניות, יש הרבה סממנים של חופש. מים, חיים, סלימה, קשר עם הטבע. אני יום יום עובדת עם נשים במים. משכנעת אותם לקום מהמיטה עם הצירים, להיכנס למטלחת של מים חמים זורמים וליהנות מהלידה. והמים, מים, מים, טוב להם על האוזניים הם שרים, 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 שרים דגדם, דגדם, דגדם לשתות, להתקלח ולנקות שצריך לפעמים את הידיים שלא יהיה לנו חם להשקות את העצים כדי שלא נהיה צמאים אפשר לעשות איתו גם בוץ בוץ סבון רב עם אח שלי באקדח מים במים ברווזים צריכים מרענן, מרווה, וגם מפחיד. לא לאבד את הנוזלים. שיהיה לנו חיים.
שלא מקבל מים, אתה רואה שהוא עצוב לו, יש עליו איזה מועקה, וזה אנחנו חשים בפנים. אני חש בלב שהעץ סובל, ולכן המים בשבילו זה מקור החיים.